הנה חברים, עוד סרטון חדש במיינקראפט. הנה. אני אראה לכם משהו. אני אראה לכם איך בונים חוות אנדרמן. קודם כל אני צריך להגיע לדרקון. מניח שממש רחוק נראה לי. טוב, כשאני אגיע אני שוב יחזור אליכם. חברים, תראו מה מצאתי. noch bedeutet good לא כל כך האמת באמת למה אני יכול לרכוב על סוס. סושלי סוסי, הנה סוסי. הפלח רגעתי. רגע, יואו, שכחתי, יש פה איזה משהו מגניב, זה מטורף שאפשר להשיג נטרל. רואים את זה? מה שאמורים לעשות פה, נראה לי אפשר, ואז נראה לי אמורים לכתוב למטה. הוא מחפש את זה כי אפשר להשיג פה נדרת. לא, באמת לא חשוב. אני אחזור אליכם כשאני אגיע. חברים, אני לא יודע איך לא חשבתי על זה, ואני אוכל לדמיין אותו ממש פה, רק אני צריך למצוא יבשה. הנה יבשה קטנה. חברים, יש ילדה, וככה בונים את זה.
ככה בנים. ונסגר אותו. משנה כמה גודל, אפשר לבנות את זה כמה שיותר ענק. האנדר דרגון יותר ענק. ככה. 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 עכשיו פשוט אמורים אפשר לשים סתם בלוקים של אובסידיאן גבוהים. ככה אמורים כמה כאלה. ככה בערך, אני זוכר. כמו שאתם רואים, אסור ששום דבר ייגע בזה. עכשיו פשוט אמורים להשיג אחד כזה פשוט. הנה, לוקחים כזה ושמים פה. עכשיו תראו מה גורם לי לזה לעבוד. ושלא תחשבו שעשיתי לוקחים פה, לוקחים את זה. לוחצים פה, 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 ולוחצים, מדליקים, רגע. קודם כל אמורים להניח. פה סתם. מדליקים. מעצבן. 2, 3. עכשיו אתם שמים פה אין לי כוח, אפשר גם בלי. שכנראה לא הבנתי טוב. כן, פשוט אני הולך למצוא טוב שאני אמצא. הנה, כמו שאתם רואים, זה ממש פה. אני אזרוק. ממש פה.
כשהעיניים שלי קרובות, אז אני אעשה ככה. פשוט המון. כך סתם איזה קראפטינג, לא יודע. שיטות. סוף סוף. הנה. מהבלוק. ושלום. וואו. מה עשו פה? יואו, איזה מטומטמים. זה לא מה שחשבתי שיקרה. נכנסתי. אוקיי, בוא נהרוג את האנדר דרגון. קודם כל צריך לקחת מה שאתם חושבים מה אתם חושבים שהכי חשוב? הכי חשוב. חרב. פיקקס, לא צריך פיקקס. גרזן. צריך פול סט מנדרייט. והנה שמתי למגן פטיש. אני אקח גם לישון. אני אקח גם חצי קשת. אני אקח כאלה רעילים ורודים. זה מטורף. ורודים, רגע, לא האדומים הכי טובים. בסוף לא השתמשת בסוס, לא נורא. אוקיי. וואו. איך הגעתי עד לפה? למה הזדמנתי באזור הגרוע הזה? אוקיי. אנדר דרגון. אני באה להרוג אותך. כי לישוני. מה? וואי כנראה. אני יודע למה. כי הוא רוצה שאני אשים לו את זה. רוצה שאני אעשה את זה. הוא עשה שאני אקרא לכל הדברים שלי בשם. אקרא לו... מה מהם? איך אני אקרא לו? כתבו לא. האמת שאני... זה לשידור. טוב, אני חושב... עד שאני אחשוב, אני בינתיים... חשבתי על שם, השם שלו יהיה בוגי. צריך לכתוב עכשיו הפוך. הנה פה. אני זוכר. איפה זה? זה. טוב. הופה. הנה בוגי. חשבתי. קראתי לבוגי. לא. אני אקרא לו עד שאני אמצא שם. נידה. יש לי שם רפאל.
הנה רפאל. יופי. רפאל, בוג'י. נקרא לזה דונטלו. לא דונטלו. נקרא לו יש לי סימבה. איך כותבים סימבה? רגע, אני אכתוב, אני אכנס. כתבתי סימבה. וזה אני אקרא אני אקרא לזה דבר פשוט גרזן הכי טוב בעולם. אני אקרא לזה ג'אורה. לא יודע, סתם חשבתי על שם ג'אורה. אני אקרא לחרב טינטן. TNT, לא יודע. אולי מפוצצת, מה אני אגיד? לא נקרא רק ג'אורה. חשבתי נקרא פה חשבתי ג'אורה, TNT. הנה סימבה. חשבתי רפאל, אתה צריך להיות ילד טוב. רפאל, הנה בוג'י זה בואו. פה חשבתי. עכשיו אני איך אני קורא לאנגלי? אני אקרא לו עושה שמות. סתם אני אקרא לו לא נורא. אוקיי, טוב. שלום גבר. רפאל, תפגע בו. אתה לא תפגע בו, זה תתאכזב אותי. איך ירדת לו מטומטם? איך זה לא מוריד בו? מה, אתה מטומטם רפאל? עכשיו הבנתי, אתה רוצה להרוס את המגדלים. מודל. לא הבנתי מה זה היה רגע. הרסתי. הבנתי. הרסתי. אתה מת. אנדר דרגון. מי שיכתוב בתגובות, מי שרוצה יכתוב בתגובות אם אני אנצח או לא. מי שהגיע לחלק הזה ישים סאב, יפעיל את הפעמון ולייק, ואנחנו רוצים להגיע כבר, אפילו לא הגענו ל1000 צפיות, אז בוא בינתיים נגיע כבר ליותר, נגיע ל3000. כשנגיע ל3000 אני אעשה לכם סרטון חדש, או שאני אעשה לכם חלק 2, כי נראה לי עוד שנייה נרסתי. לא משנה. טוב, בוא נרוץ. נעוש את זה, למה באמת עד עכשיו לא עשיתי ככה? הרבה יותר מהר.
אנדר דרגון. הגיע לזמן לתקוף אותך. רגע. אוקיי, אנדר דרגון. נכון? אני בא לפוצץ אותך. הופה, הגעת. סיימון. הופה, עכשיו עם גרזן. עדיין נשאר לו מגדל? איך זה הגיוני? הנה אתה, מגדל מרושע. הרסת לי להרביץ לאנדר דרגון. מגדל רע אחד. טוב, נראה לי שהסרטון הזה עומד להיגמר. שניונת, כי עוד שניונת אני מנצח את האנדר דרגון. טוב חברים, אפילו תפרגנו כבר בפעמון. ואם לא הקשבתם לי, אז הנה אני אומר שוב, תפעילו פעמון. אם לא, כשנגיע ל3,000 צפיות בחודש, אם נגיע ל3,000 צפיות בחודש, לא 3,000, 1,000 צפיות, 3,000 צפיות אם נגיע, אני אעשה סרטון חדש, ואני אעשה סרטון על מיינקראפט. אני אראה לכם בית מטורף שלקח לי ממש הרבה זמן לבנות אותו. יש לי שם חווה, מגרש כדורגל, מרחב מוגן, בדרוק. יש לי שם מיטות, טלוויזיה, הכל, ספה. יש לי שם הכל. אתם עומדים להיות בשוק נראה לי. נכון. נראה לי אתם לא עומדים להיות את כל זה, כי אני לא יודע איך נראה, כי כל השרת שלי בלאבה שם. אני לא יודע איך זה הגיע למצב הזה. אני לא עשיתי כלום. יכול להיות שנשיג ויכול להיות שלא. אני אבדוק. הנה זה חברים. שניונת. ועוד שנייה מת. נו, אתה בא? בחלק השני אני עומד לעלות חוות אנדרמנים. אני עומד לבנות חוות אנדרמנים. אנדר דרגון. נו, ילד רע. אתה בא? או איזה ילד רע. פה כבר יהיה ילד רע. לאן אתה מעופף שם? קורא לחברה שלך. נו. אני ככה מתפעל. ידעתי שאני בא להתפעל. לא משנה. כן משנה, ידעתי. והגיע. יאללה, פעם אחרונה חבר'ה. פעם אחרונה. נו כבר. פה. הסרטן הזה. החברים רוצים לראות שאתה גבר, נו. יופי. ילד גבר. מה היה רגע? הנה. ואנדר דרגון מת. אקספי. אוקיי. או שאני פשוט אבנה בסרטון הבא בית חדש. לא, האמת אני לא עומד לבנות חוות אנדרמנים, אני עומד לבנות בית חדש ומטורף. עומד להיות בהכל, מגרש כדורגל, 5 שכבות, חזירים, איירון גולם, הכל. סיימתי את המשחק. ביי ביי. חזרתי להתחלה. עכשיו
ביי ביי. וזה היה הסרטון שלנו להיום. אם לא נרשמתם לערוץ, תירשמו עכשיו, תגיבו בתגובות אם אהבתם את הסרטון. קודם כל, אני חושב שזה היה סרטון די מטורף. לא, האמת לא כל כך מטורף, אבל תנו לייק, תנו סאב, תגיבו, תנו המון צפיות, הכל, תנו בפעמון, הכל. וזה היה הסרטון שלנו להיום. יאללה ביי.